שלום וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי. בסרטון הבא אני רוצה להדגים לכם כיצד משנים הגדרות קול ותמונה במסך 32X400 של פוג'יקום. ראשית, אנחנו ניכנס להגדרות על ידי לחיצה על מקש מניו. כאן יש לנו אפשרות לשנות את מצב התמונה. יש פה הגדרות שונות. כעת אנחנו נעבור לתפריט צליל, גם פה יש אפשרות שונות.